ויוסף הוא השליט על הארץ הוא המשביר לכל עם הארץ ויבואו אחרי יוסף וישתחוו לו אפיים ארצה רבי לוי ורבנן רבי לוי אמר כל מי שנאמר בו והיה ראה עולם חדש. אמר רבי שמואל חמישה הן חמישה שנאמר בהם הלשון והיה וראו עולם חדש. נוח. אתמול אבנים שחקו מים. דאמר רבי לוי אפילו איץ של רחיים, נמחה במים. יש רחיים, יש שתי אבנים, יש רכב, ויש את סטרובלין, זה זאבין התחתונה. גם אלה נמחו במים המבול. אבנים שחקו מים. את האבנים שחקו מים. נמחה כל העולם. והכה, ויהיו בני נוח היוצאים מן הטבע הטמאה. חרש העולם חרב לחלוטין ונמחא. כתוב, היו בני נוח היוצאים מן הטבע, ואחר כך הם נפוצו לשבעים לשון והכל עולם חדש. אלא ראה עולם חדש. יוסף, זה השני. אתמול עינו בכבל רגלו ברזל באה נפשו שמו אותו בבית האסורים בנחושתיים ועינו אותו בכבלים ובברזלים ועכשיו ויוסף הוא השליט מהפחד של הפחד מהבור של הבור לצאת ולשלוט בכיפת העולם אל השראה עולם חדש. משה זה השלישי. אתמול בורח מפני פרעה ועכשיו הוא משקעו בים. קודם הוא בורח ממנו שביקש פרעה להרוג אותו על שהרג את המצרים וברח ממנו והיום הוא משקע את פרעה וכל חילו בים סוף אל השראה עולם חדש איוב, זה הרביעי, אתמול ישפוך לארץ מררתי הוא סבל ייסורים שכאילו שפכו לו תמרה החוצה מרוב כאבים וצער של השחין הרע, מהצרות והיגונות שעשרת בניו ומתו ביום אחד, בעוני ועכשיו, ויוסף אדוני את כל אשר לאיוב למשנה. הוסיף לו 140 שנה לחייו, החזיר לו את בניו ובנותיו, והכפיל לו את העושר. אל השראה עולם חדש. מרדכי זה החמישי. אתמול היה מתוקן לצליבה המן. אמר לעשות עץ גבוה חמישים אמה לתלות את המן, ובסוף הוא יתלו את הומון על הועס אשר הכין למרדכי. ועכשיו הוא צולב את צולביו אלא שראה עולם חדש. אז אלה חמשת האישים שזכו לראות עולם חדש. נוח, יוסף, משה, איוב, מרדכי. והנה לכאורה נוח שראה עולם חדש ממש מאפס ותוהו לבניין מחודש זה נייחה, זה אנחנו מבינים כי הלא אחרי המבול, אחרי השיטפון והחורבן והמחייה והכיליון החרוץ שבא על האנושות ועל כדור הארץ ועל כל היקום מותאמת היא האמירה עולם חדש עולם חדש ממש מהות חדשה הן בצורתה והן בתוכנה חיי בני אדם קיבלו צביון חדש ואור חדש ונוח ובני ביתו היו העדים היחידים לעולם החדש אבל מה שייך לומר על שאר הארבעה שנכללו ביחד במובן של עולם חדש. איזה עולם חדש? היה ליוסף, לי למשה, לאיוב, אל העולם הלא היה כמנהגו נוהג, אלא בחייהם הפרטיים והציבוריים התרחשו להם כמה וכמה מאורעות כבירים וגילויים חדשים אבל העולם כולו בצביונו נשאר אז מה משמע מכאן? אם משווים אותם לנוח שהוא ראה ממש עולם חדש איך אומרים עליהם בחדה מחתה שגם הם ראו עולם חדש והעולם לא נתחדש אלא נשתנה מצבם מתחדש. איך זה? אלא משמע מזה שהניסיונות וההתלבטויות שעוברים על האדם בידי, בימי חלדו, מרוממים אותו ונותנים לו פנים חדשות לכל הווייתו ולכל ערך הסתכלותו בעולם אותו עולם שמלפני ייסורים והניסיונות מתחדש ומתגלה בצורה חדשה ומה שנעלם מעיניו לראות מלפני הניסיונות הרי הוא מתגלה לפניו לאחר כך הוא האדם המנוסה הוא מתרומם ואיתו מתרוממת כל ההוויה והיצירה. ההוויה והיצירה הולכים ונפתחים לפניו לרווחה. והוא ממש רואה ותופס דברים רוחניים עילאיים, מה שבשום פנים לא היה יכול לראות מקודם. הייסורים והעינויים מפתחים את חיכו לטעום. ולהרגיש את עיניו לראות ואת כל בשרו לחזות בגילויים אלוהיים סתומים מעיני בן אדם רגיל עולם חדש. מספרים על בעל הלבוש שלכן זכה לשם הזה בעל הלבוש הוא חיבר עשרה ספרים שכולם נקראים לבוש הוא נקרא בעל הלבושים. למה הוא נקרא כך? היות והראה לו פעם ניסיון נורא, פעם אחת הוא נזדמן לבית מטרוניתא אחת, לרגלי קשריו המסחריים ופרנסתו, והיא את יופיו ותוארו חמדה, ועברה עליה רוח שטות, ותבעתו לעבירה. והוא כדי להשתמט ולברוח מהעבירה, דחה אותה באמתלה שהוא צריך רגע להיפנות. נכנס לבית תחסה, טינף ולכלך את עצמו עד צווארו בצואה. וככה התחמק וברח החוצה וניצל מן האסון הנורא. אחר כך הודיעו לו בחלומו שלרגלי עמידתו בניסיון הכבד הזה שהציל את נפשו על ידי טינוף ולכלוך בגדיו ולבושו יזכה להערות חדשות בהבנת התורה וללבושים חדשים לבושי אור עליון וכך היה הוא הרגיש שרוח הקודש שורה עליו והתחיל לחבר ספרים רבים וקרא לכולם בשם לבושים. זוהי הדוגמה של התלבטות איומה ועמידה בניסיון המרוממת את האדם עד כדי ראייה חדשה של עולם חדש. באשריה יודע להתחזק שכיתון הניסיונות והייסורים נשפך עליו ושכר עמידה בניסיון זהו גילוי עולם חדש אז רואים שמי שעבר ניסיונות גדולים ויצא מהם הוא רואה עולם חדש והיה אז פה כתוב שחמישה אנשים זכו לבהיה לראות עולם חדש. יש עוד אחד שזכה לבהיה זה אני. לראות עולם חדש. אחרי הבחירות הקודמות והניסיונות שעברנו, לא רק אני, כל הציבור שתמך, גם כל הציבור שערק מפחד הקללות והאיומים היום זה עולם חדש כשאני אמרתי שהם שקרנים ומזייפים מכתבים והם זייפו את המכתב והוכחתי כשצלצלתי לרבנים שהוקלטו והשמעתי שאכן הם לא חתמו על מכתב כזה והוסיפו דברים יש כאלה שלא אמרו להם נכונה בכלל על מה הם חותמים וככה הזהיר אותי הרב יעקב יוסף זכר צדיק לברכה ואמר לי אני מכיר את השיטות שלהם, הרי הוא בא מאותו בית, הוא בא. הוא יודע בדיוק איך עובדים, הרי עשו לו גם כן ככה כל ימי חייו. הרחיקו אותו מהבית האחים. אז ממילא הוא ידע בדיוק, הוא אמר לי תיזהר, תצלצל אחרי זה לרבנים, אתה תראה שכמה לא חתמו בכלל, וכמה לא ידעו על מה חותמים, ושיקרו אותם, וכך היה בדיוק. ופרסמנו הכל וגם בהרצאה האחרונה בביתר, השמענו את הרב לוגסי שאומר לא ידעתי, לא זה, וגם ביקשתי ממומר, מה שנקרא ממרן, שלא יפרסם את זה, והוא הבטיח לי שלא יפרסם, והוא כן פרסם את זה, זאת אומרת הם משקרים בריש גלי. והנה עכשיו חוזר עוד פעם העניין אבל הפעם כבר לא איתי מי מודים שהם שקרנים וזייפנים? ראשי המפלגה ואנשיה? מי אומרים את זה? החברי הכנסת. מה הם אומרים? התפרסם בכיכר השבאב. הציבור הספרדי מפולג. פרסום ראשון. תשעת חברי הכנסת של תנועת ש"ס חתמו ביום רביעי על מכתב חריף לחבר כנסת אלי ישי. שפרש מהמפלגה בגין האשמותיו ואמירותיו בתקשורת. הוא כתב ואמר שהוא נתן אפשרות לאנשים לדבר בתקשורת מה שדור רעי לא נתן לו והתנה אתו תנאי שהוא לא מדבר בתקשורת לכן הוא עזב לכאורה לכן הוא עזב את ש"ס ופתח מפלגה. אז על הדברים האלה שהוא אמר חתמו תשעת החברים על מכתב חריף בגין האשמותיו ואמירותיו בתקשורת. אך הבוקר טוענים אחדים מחברי כנסת אלה כי לא הסכימו לנוסח שפורסם וביקשו לשנות אותו. דבר שלא קרה, ופרסמו אותו בחרטא ברטא, כרצון ליבם הרע והשקרי. בנוסף, בני משפחתו של מרן פוסק הדור, רבי עובדיה יוסף זכר צדיק ברכה, זועמים גם הם על נוסח המכתב, למרות זעמם על הצעד בו נקט אלי ישי. נוסח המכתב הוכן כמובן במשרדי ש"ס בהר חוצבים זאת אומרת הכינו להם מכתב הם לא כתבו מכתב מה שרצה היור דורעי הוא כתב אז כתבו את המכתב בשבילו וחברי הכנסת התבקשו לאשר ששמותיהם יופיעו כחתימה על נוסח המכתב. רובם הסכימו מיד, אך בודדים מהם ביקשו לבצע שינויים בנוסח, שינויים שלא בוצעו. בשיחות שקיימנו עם חלק מחברי הכנסת, הם טוענים כי ממש צמוד להדלקת נרות חנוכה הם קיבלו שיחה בה התבקשו לצרף את החתימה זאת אומרת הם לא ראו אפילו את המכתב שהם חותמים השמיעו להם את מה שרצו להשמיע ואמרו שיחתמו כאילו וירטואלית יסכימו וכך אמרו יש נוסח מוכן רק צריך שתאשר את השם שלך בחתימות נאמר לכל חברי הכנסת אלו שביקשו שינויים, ביקשו לשמוע מה כתוב, ועל זה ביקשו שינויים. נאמר להם שמדובר בנוסח מוסכם. <laughs> מי הסכים עליו? התאספו כל חברי הכנסת והסכימו לא, מוסכם על דור רעי. אז אחרי שהנוסח הוא מוסכם, זה נקרא מוסכם, למרות שנראה כי למספר חברי כנסת הנוסח לא היה נוח, וביקשו לשנות אותו. חבר כנסת זאב אמר בשיחה עם כיכר השבאב ידעתי שיש מכתב רק עם הדלקת הנרות זה, זה העיתוי שכולם לא פנויים לשמוע מכתבים עכשיו כולם רוצים להדליק נרות אז הוא תחתום תחתום אתה מסכים כן ביי זהו. נאמר לי כן שיש נוסח מוכן וביקשו שאני אאשר אותו ביקשתי להוריד מספר מילים שהיו קשות במיוחד, במילים אחרות שקריות. יותר מאוחר, לאחר הדלקה, התקשרתי שוב, הוא מכיר את החבר'ה, אז התקשרתי שוב, לאחר שעיינתי במכתב, וביקשתי להוריד את הסיפא של המכתב, נאמר לי זה כבר נשלח. זהו. אין חזור. אכלת אותה. ביקשתי לנסח נוסח נפרד מחבריי. אוקיי, זה כבר נשלחתם אומרים? אז אני רוצה שתוציאו מכתב בשמי חדש בנוסח אחר. הוסיף חבר כנסת זאב. נאמר לי, יש כבר הסכמה לנוסח על ידי החברים שבדיעבד התברר שגם חלקם ביקשו לשנותו ולא שינו. אז חרטטו אותו, אין מה לעשות, זה נוסח מוסכם, אי אפשר להוציא לכל אחד מכתב שהוא רוצה. חבר כנסת אחר במפלגה אמר לכיכר השבאב, הוספנו את החתימות, ביקשנו שישנו חלק מהנוסח, גם שלא נשקר. גם שלא נשקר. למה? אלי ישי אמר שהייתה... תקופה שהם רצו לעשות פוטש לדורעי דהיינו שהם יערכו שישה שבעה חברי כנסת איתו ויקחו את השם ש"ס עוד בהיותם בממשלה ולצאת כמו שקבוצת חברי כנסת יכולה לפרוש ואז כיוון שהם הרוב הם ייקחו גם את השם ש"ס ואז השאירו את דורעי עם אחד או שתיים ושלום וככה המפלגה של מרן תעבור לאלי ישי ככה הוא אמר, והוא אמר לא עשיתי את זה. והוא אמר שאמרו לא לעשות ככה, והוא לא עשה את זה. אז הם הכחישו במכתב כאילו זה לא נכון. אז אחד מחברי הכנסת, זאת אומרת במכתב המוסכם, כן? המוסכם על דורי. אז פה אומר אחד מחברי הכנסת לכיכר השבאב, אומר להם יש חברי כנסת שגם אם יגידו שהם לא חשבו ודיברו על אפשרות של לעזוב את ש"ס עם אלי ישי הם משקרים הרי אם אריה לא היה מבטיח לכולנו מקום ברשימה לא היינו בש"ס אתם שומעים? זאת אומרת זה נכון מה שהיה ומה שהחתמתם אותנו זה לא נכון זה שקר והוא גם נותן את הסברה למה? הרי בגלל זה הוא הבטיח להם דור אי שהוא לא ישנה את הרשימה וזה גם שקם ואני אומר לכם מראש שהוא ישנה את הרשימה גם אין לו הרבה מה לשנות כי לא נשארו הרבה שישארו והם אכלו אותה כולם והיום הוא מחפש אנשים מבחוץ להכניס כי הוא מבין שאין לו כוכבים שאיתם הוא יכול להביא כאילו מנדטים מהחילונים ממקומות אחרים כי הסחורה שיש לו עוברת ברובה לאלי ישי אבל מכתב שקרי חותמים בשם אלה שלא הסכימו לחתום במפורש ההיסטוריה חוזרת מה אמר הרב יעקב יוסף אני מכיר את השיטות שלהם הם משקרים הם יוצאו מכתב בלי לשאול אנשים לא על נוסח מוסכם ולא כלום והנה זה חוזר ופלא פלאות כשאני דיברתי עם הרב בעדני ובאתי אליו אחרי שהוא דיבר נגדי ברדיו ושאלתי אותו שאלות קשות אז הוא אמר לי שהוא לא מאמין שהרב שטיינמן אמר לי אמר לי פטי יאמין לכל דבר רק מכתב מאמינים רק למכתב אם אין מכתב עם חתימה אסור להאמין פטי יאמין לכל דבר ואני אומר היום לרב מעדני, שאסור להאמין למכתב ובפרט של ש"ס כי תמיד זה שקר והרב יעקב יוסף אמר שזאת השיטה והנה רואים עכשיו פתי יאמין לכל דבר זה מי שמאמין למכתבים של ש"ס והנה ממשיכים בכיכר השבב המכתב מוחק את מורשת מרן בינתיים גם במשפחתו של מרן פוסק הדור רבי עובדיה יוסף זכר צדיק וקדוש לברכה זועמים על נוסח המכתב בנוסח המקורי נכתב לאלי ישי ככה בזמן כהונתך כיושב ראש התנועה חל עלינו איסור מוחלט להתראיין גם בנושאים חשובים פחות זאת אומרת מה שאתה טענת שדור העיל לא רצה לתת לך לדבר ברעיונות לכן פרשת אז אתה כאילו מאשימים אותו חברי הכנסת במכתב השקרי בנוסח כתוב שאתה בזמן כהונתך כיושב ראש התנועה חל עלינו איסור מוחלט להתראיין גם בנושאים חשובים פחות דהיינו על ידך די להזכיר ככה כותבים במכתב השקרי שנוסח על ידי דור העיל די להזכיר שזו הסיבה שבגינה סילקת את חיים אמסלם על אף שהייתה לו הסכמה מראש הישיבה הגאון רבי מאיר מזוז להביע דעתו בנושא הגיורים. זאת אומרת זאת הייתה הסיבה שאתה סילקת כי הוא תראיין בעניין הגיורים למרות שהיה לו רשות מהרב מזוז שהוא היה ריבו. ככה כתוב במכתב השקרי שהופץ לתשקורת. אז אחד מבני משפחתו של הרב, הרב עובדיה, זועם ואומר לכיכר השבאב, לאן הגענו? מוחקים כל מורשת של מרן בשביל פוליטיקה? מה זה? אני לא מדבר על אלי ישי, הוא עשה משהו שלא נראה לפי רוחו של מרן. אבל יותר חמור זה מה שחברי הכנסת חתמו, מחקו את מה שהיה כואב למרן יותר מהכל בשנים האחרונות. זאת אומרת, הטענה שלו על אלה שהסכימו מיד למכתב, זאת אומרת, גם אלה שהסכימו למכתב ולא ביקשו לשנות, גם הם שקרנים, הוא אומר. כל התשעה חברי כנסת הם שקרנים. למה? הוא אומר האם מרן זרק את אמסלם בגלל שהוא התראיין? אומר בן המשפחה של הגאון רבי עובדיה יוסף הם שכחו את המכתב של מרן שכתב ופרט מדוע אמסלם נזרק? פשוט בושה לאן הם מידרדרים? שילחמו באלישי זה לא מעניין אותי אבל שלא ימחקו את המורשת של הרב את האמת אנשים שקוראים את המכתב בתקשורת בטוחים שהרב עובדיה זרק את אמסלם בגלל שהוא תראיין לתקשורת מוטב שאריה דורעי יבהיר את הדברים עוד היום כזכור במכתב שכתב מרן פוסק הדור בזמן הדחת חיים אמסלם הוא הסביר את הצעד וכתב כך, שימו לב מה כתב, עבירה גוררת עבירה. והוא כותב על אמסלם, התחיל בסילוף ההלכה בענייני הגיור של בתי הדין הרבניים, וגילה פנים בתורה שלא כהלכה. והאחרון הכביד כאשר הרחיב פה והעריך לשון בהתקפה על בני הישיבות ונוסף גם הוא על צרינו עמי הארץ השונאים תלמידי החכמים, וגרם לחילול השם. עכשיו שהתגלה קלונו וגילה את פרצופו בדברו נגד גדולי ישראל וברכי התורה הקדושה בגאווה ובוז התברר שמקח טעות היה ולפי ההלכה חייבו להחזיר את המנדט לשון כתב ידו של הרב עובדיה יוסף. שמעתם שקרנים רמאים כאלה? הרב עובדיה זרק את הרב חיים אמסלם בגלל הסיבות שהוא כתב במכתב. ומה הם אומרים? בגלל שאתה לא נתת לו לא להתראיין, בגלל שהוא תראיין ואתה לא נתת לו לא רשות, אתה זרקת אותו. שמעתם? אז כאילו מרן הסכים שבגלל שהאדם לא שמע על אלי ישי והוא התראיין נגד רצונו, הוא זרק בן אדם. שיקראו את המכתב, הוא אומר, ויענו. האם הרב עובדיה הדיח את אמסלם רק בגלל שהתראיין התקשורת? איפה הבושה בכבודו של מרן? מוסיף בן המשפחה. בקיצור, חלאות אדם, שקרנים ושופכי דם אדם, כך דמם יישפך של כל השקרנים האלה שקרעו ותלשו משפחות מן היהדות בגלל הכיסאות שלהם, בגלל הכיסאולוגיה שהיום הם בצד של אלי ישי משתלם להם, מחר הם בצד של דורעים יסלק אותם והכל זה כיסאולוגיה, אין שם יהודי אחד עם טיפה שלירת שמיים. שקרנים כולם, לפי מה שמתפרסם בכיכר השבאב. הן מצד אלה שלא הסכימו לנוסח ופרסמו נגד רצונם, והן כנגד אלה שסילפו שסיבת זריקתו של הרב חיים אמסלם הייתה בגלל שהוא התראיין. עולם חדש ראינו, והיה. והיה זה לשון שמחה גם, והיה. ממש שמחה שהאמת מתבררת, והשקרנים צפים ונופלים בעצמם, והרב שמעון בעדני צריך לדעת שפתי יאמין לכל מכתב של ש"ס. רבי חנניהו בן עגשיהו אומר,